ישעיה פרק א'. חזון ישעיהו בן אמוץ אשר חזה על יהודה וירושלים בימי עוזיהו, יותם, אחז, יחזקיהו מלכי יהודה. שמעו שמיים והאזיני ארץ, כי אדוני דיבר. בנים גידלתי ורוממתי והם פשעו בי. ידע שור קונהו וחמור אבוס בעליו, ישראל לא ידע עמי לא התבונן. אוי גוי חוטא עם כבד עוון, זרע מרעים בנים משחיתים, עזבו את אדוני, ניעצו את קדוש ישראל, נזורו אחור. על מתוקו עוד תוסיפו שרה, כל ראש לא חולי וכל לבב דבי, מכף רגל ועד ראש אין בו מתום, פצע וחבורה ומכה תריה. לא זורו ולא חובשו ולא רוקחה בשמן. ארציכם שממה, עריכם שרופות אש, אדמתכם לנגדכם זרים אוכלים אותה, ושממה כמהפכת זרים. ונותרה בציון כסוכה וכערם, כמלונה ומקשה כעיר נצורה. לולי אדוני צבאות הותיר לנו שרית כמעט, כסדום היינו, לעמורה דמינו. שמעו דבר אדוני כציני סדום, האזינו תורת אלוהינו עם עמורה. למה לי רוב זבחכם, יאמר אדוני, שבעתי עולות אלים וחלב מריעים, ודם פרים וכבשים ועתודים לא חפצתי. כי תבואו לראות פניי, מי ביקש זאת מידכם, רמוס חסרי. לא תוסיפו הביא מנחת שווא, כתורת תועבה היא לי, חודש ושבת כרו מקרא, לא אוכל אבן ועצרה. חודשכם ומועדיכם שנאה נפשי, היו עליי לתורח, נלאיתי נשוא. ובפריסכם כפיכם, אעלים עיניי מכם, גם כי תרבו תפילה, אינני שומע, ידיכם דמים מלאו. רחצו הזעקו, הסירו רוע מעלליכם מנגד עיניי, חדלו הרעיע. לימדו היטב, דרשו משפט, אשרו חמוץ, שפטו יתום, ריבו אלמנה. לכו נא ונבחך, יאמר אדוני, אם יהיו חטאיכם כשנים, כשלג ילבינו, אם יעדימו חתולע, כצמר יהיו. אם טובו ושמעתם, טוב הארץ תאכלו, ואם תמענו ומריתם, חרב תאוכלו, כי פי אדוני דיבר. איכה הייתה לזונה, קריה נאמנה, מלאתי משפט, צדק ילין בה, ועתה מרצחים. כספך היה לשיגים, סובעך מהול במים, שרייך סוררים וחברי גנבים, כולו אוהב שוחד ורודף שלמונים, יתום לא ישפוטו וריב אלמנה לא יבוא עליהם. לכן נאום האדון אדוני צבאות, אביר ישראל, הוי אנחם מצרי ואין נקמה מאויבי. ואשיבה ידי עלייך ואצרוף כבור שיגייך, ואסירה כל בדילייך, ואשיבה שופטייך כבראשונה, ויועצייך כבת תחילה, אחריכן יקרא לך עיר הצדק קריה נאמנה. ציון במשפט תיפדה, ושביה בצדקה, ושבר פושעים וחטאים יחדיו, ועוזבי אדוני יכלו. כי יבושו מאלים אשר חמדתם, ותחפרו מהגנות אשר בחרתם, כי תהיו כאלה נובלת עליה, וכגנה אשר מים אין לה. והיה החסון לנעורת, ופועלו לניצוץ, ובערו שניהם יחדיו, ואין מחבא.